שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד למבחן האיתור של כיתה ז', קובץ השאלות של תשע"ד. הגענו לשאלה 5. השלימו את המספר החסר כך שהשוויון יהיה נכון. אז קודם כל אנחנו רואים שיש לנו כאן 40 ועוד 10, וזה די ברור, זה שווה ל-50. ואז אני חושב, 50 כפול מה נותן לי 1,000? התרגיל שאתם אמורים אוטומטית לדעת זה שמה שמבטל כפל זה פעולה הפוכה של חילוק, אז אנחנו נחשב את 1,000 חלקי 50. אנחנו יכולים קודם כל לצמצם ב-10 ולקבל 100 חלקי 5, שזה 20, ולכתוב שאנחנו צריכים לכפול פה ב-20. זה היה סעיף א'. סעיף ב', 2 כפול משהו ועוד 1,000 שווה ל-1,036. אז קודם כל מה שאני אומר, כאן אני צריך לחשב איזה משהו, להוסיף 1,000 ולקבל 1,036. אז אני יודע שה-2 כפול המשהו הזה, הוא צריך להיות שווה ל-1,036 פחות 1,000. כלומר, ל-36. ואז 36 ועוד 1,000 ייתן לי 1,036. אז אם 2 כפול משהו נותן לי 36, אז הפעולה ההפוכה היא תהיה 36 חלקי 2, שהתשובה כאן היא 18. מקווה שכולכם זוכרים איך מחלקים. אפשר לחשב את 30 חלקי 2, זה יוצא 15, ו-6 חלקי 2 זה 3, 15 ועוד 3 זה 18. שרוצה יכול גם בחילוק ארוך, ואני מקווה שאתם זוכרים איך מחשבים בחילוק ארוך. סעיף ג', 8 כפול 16 שווה ל-8 כפול 10 ועוד 8 כפול משהו. כשאני רואה תרגיל כזה, אני מיד נזכר בחוק הפילוג. אם יש לי פה בעצם 8 כפול משהו ו-8 כפול משהו ו-8 כפול משהו, אני מבין שאת 16 פילגנו לשני מספרים, ל-10 ועוד מספר נוסף. המספר נוסף הוא כמובן 6. כי 10 ועוד 6 הם 16. אני בדרך כלל אוהב לומר לעצמי, יש פה בעצם 16 פעמים 8, וזה שווה ל-10 פעמים 8, ועוד 6 פעמים 8. אני יכול לדמיין נניח מטבע של 8 שקלים, ואז 16 מטבעות כאלו, או 16 מטבעות, מטבע זה גם זכר וגם נקבה, וכך הלאה. 17 שווה ל-17 כפול משהו. אני יודע שהאיבר האדיש בכפל הוא למעשה 1. אז אני צריך לקבל שהביטוי בתוך הסוגריים שווה ל-1. לא צריך להתאמץ יותר מדי כדי להבין ש-12 פחות 11 נותן לי 1. אוקיי? בג' אני מזכיר לעצמנו זה לפי חוק הפילוג. אוקיי? דלת, אנחנו נכתוב האיבר האדיש בכפל, מאוד חשוב שתכירו את המושגים. זה 1, אז 1, טוב, שווה, איבר האדיש בכפל. אם למישהו יש שאלות נוספות, הוא כמובן מוזמן להגיב ולשאול. אם הכל היה ברור, אני אשמח לשמוע מכם תגובה בתחתית הסרטון שהכל ברור. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לכם מאוד, תודה ולהתראות בהמשך.